אומנים וסלבריטאים הצטרפו השנה למתנדבי עמותת חסדי נעמי באריזת מצרכי מזון לנזקקים לקראת ראש השנה. האירוע ציין גם 28 שנים לפעילותה של עמותת חסדי נעמי, וזאת בהחלט סיבה למסיבה. לאחר אריזת ארגזי המזון עבור הנזקקים במחסן החירום של חסדי נעמי, עלו האומנים והופיעו בפני המתנדבים וצוות העמותה בקסמים, שירים ומופעי טלפתיה משעשעים. רבותיי, נס, כפית מתכופפת. כפית מתכופפת, רבותיי. סתם לא, יש לך את הגסם כפית? יכול לתכף את זה?